אני קיבלתי לפני כמה ימים, שבוע שעבר, קיבלתי הודעה, מבילה. מישהי כותבת, תכף דוד יבוא, אני אקריא לכם אותה, זה משהו מדהים, זה לקרוא את מה שהיא כותבת, זה מדהים. היא כותבת, כבוד הרב שלום, סבא שלי, סבא שלה, הנה דוד בדרך, סבא שלה, היה שבוע מאושפץ בבית החולים, מישהי כותבת הודעה, בבקשה תברך אותו, גילו לו את המחלה בדם, ונותנים לו שבועיים לחיות. הרב, קיבלתי על עצמי צניעות עד כיפור. עד כאן אתם איתי? פלא פלאים. זאת ההודעה. בבקשה, תברך אותו. הקלטתי הקלטה, ברכה. הנה, אני אקריא לכם את זה, תראו. היי כבוד הרב, סבא שלי מאושפז כבר יותר משבוע בבית החולים. לפני יומיים גילו אצלו סרטן בדם, לא עליכם. ולא נותנים לו יותר משבועיים. אתה יודע מה זה להגיד לבן אדם, נגמר לך הסיפור, שבועיים? אשמח מאוד אם תברך אותו, קוראים לו דוד בן זוהרה, לקחתי על עצמי צניעות עד כיפור. זה מה שהיא לקחה. אז שבוע שעבר קיבלתי עוד הודעה, תשמעו את ההודעה. היי כבוד הרב, לא יודעת אם תענה לי, אבל לפני כמה חודשים שלחתי לך שתברך את סבא שלי, שהוא במצב שנתנו לו שבועיים לחיות, ולקחתי על עצמי עד כיפור צניעות. אז לפני כמה שבועות אבא שלי מחייג אליי, אחרי שלא דיברנו איזה ארבעה ימים, ואומר לי, נופר, יש לי בשורה בשבילך. ואני חשבתי בתמימות, נו, מה קנית לבן? כאילו לבן שלי. ואז הוא ענה, לא, לסבא נעלמה המחלה. תקשמו מה היא אומרת עכשיו. אין ולא יהיה על הקבלות האלה. פשוט כל מה שלוקחים על עצמנו משתלם בסוף. זה כפיים לקדוש ברוך הוא, חברים. מה זה בורא עולם? השם אומר, תן לי יד, תן לי יד. שובו אליי, ואשובה אליכם. שובו אליי, הרפא משובתכם. התשובה, המצוות, הצניעות, הברית, השבת, זה רפואה לבן אדם ורפואה לעולם. אתה יכול להסתכל על המון דברים, אבל זה יעשה לך את הנפש בדיכאון. תסתכל על ההשגחות פרטיות של הקדוש ברוך הוא יום יום איתך. תסתכלי על זה, תסתכל על זה, אחי. אתה תראה אורות. ואני רוצה להגיד לכם משהו, בעולם שלנו, אתם צריכים כל היום לשמח, בעולם שלנו, העולם, טבע העולם, לא להעריך רצון של בן אדם. ואני אסביר מה הכוונה. אם עכשיו אשתך צריכה מאוד מאוד עזרה, היא צריכה אותך בטירוף, מה שנקרא, תעזור לי. ואתה רצית מאוד לעזור לה, אבל בסוף לא עזרת. רצית מאוד לעזור לה, באמת רצית, אבל לא עזרת לה. זה עזר לה במשהו? זה לא עזר לה, נכון? היית מאוד רעב, אשתך אמרה לך, אני אכין לאכול, תבוא לבית. היא מאוד רצתה להכין לאכול, אבל היה לה טירוף, הילדים עשו לה בלגן, היה לה נסיעה לפה, נסיעה... היא לא הספיקה, באת לבית, היא רצתה להכין, לא הכינה. זה עזר לך במשהו? נכון שלא? נשארת רעב? יפה מאוד. זאת אומרת שהרצון של האדם בעולם שלנו, אנחנו לא מעריכים אותו כל כך. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, עכשיו תקשיבו לחידוש הגדול, אצל בורא עולם הרצון שלך האמיתי, אם הוא אמיתי, בשמיים הוא נחשב מעשה. זה לא רצון. רציתי לשמור ברית. מה זה רצית? שמרת. רציתי לקום לתפילה, שמת שעון מעורר, ישנת מוקדם, לא יודע מה קרה. למעלה? תפילת שחרית.